היי, אז החלטתי ככה קצת להסביר לכם, למשל, על טיפול שהיה לי היום, איך אני עובדת עם מרווחים מוזיקליים. השפה של הקיטוניקס היא שפה של תהודה, תדרים, מוזיקה כמובן, ומרווחים מוזיקליים, שהם כמו, אפשר להסתכל עליהם כמו על הספירות, ככל שהמרווח עולה, יש לנו מרווח של שנייה, שלישית, רביעית, חמישית, שישית, שביעית, ואוקטבה שלמה, כולם על ה... אוקטבה של, שהמספר שלו הוא 8 צלילים, דו רה מי פה סול לה סי דו, וכל שני קולנים שאנחנו לוקחים הם בעצם מייצרים איזשהו מרווח מוזיקלי. אז אני קוראת אנשים כמרווחים מוזיקליים, גם כשנכנסים אליי, אני גם במהלך הטיפול קוראת, במרכאות, איזה מרווח מוזיקלי הם רוצים להיות, ולאן ללכת כדי להביא אותם לזה. עכשיו זה נשמע מסובך, אבל זה נורא נורא פשוט. ברגע שהשפה היא מרווח מוזיקלי, אז המיינד שלך הולך פשוט לכיוון הזה. אז היום הייתה לי מטופלת, שדבר ראשון היא ביקשה את המרווח של שישית. זה המרווח הזה. ופעמונים שלנו זה המרווח הזה שוב. שהוא מרווח שמאוד קרוב לאוקטבה השלמה. יש לנו 2, 3, 4, 5, 6, 7 ואוקטבה שלמה. ואני תהיתי, למה היא קופצת כל כך רחוק? האוקטבה, המרווח של שישית, הוא מרווח מאוד רוחני. הוא מרווח שעל האוקטבה הוא מביע בעצם את יחס הזהב, המיקום שלו הוא יחס הזהב. ואני אסביר בהרחבה למי שמעוניין, אבל זה מרחב שהוא, מרווח שהוא מאוד מאוד גבוה בסולם של האוקטבות, ואני התפלאתי למה היא רוצה דווקא להיות שם. הסתבר שהיא פשוט דילגה על כמה מרווחים בדרך, ובסרטון הבא אני אראה לכם מה לקחתי ומה עשיתי כדי להביא אותה חזרה למרווח של השישי והלאה.